אוקיי, אתה רוצה להתחיל? יאללה, ערב, בוקר טוב. בוקר טוב, ברוכים הבאים לנפולת של נמושות, פודקאסט בגלל שנשבר הזין. זה השם שהחלטנו, נכון? נכון, נראה לי שזה השם שהחלטנו. נשבר הזין. נשבר הזין. זה פודקאסט שבו אני, מוקס, מוזיקאי ומהנדס אלקטרוניקה, מדבר עם ערן על כמה חרה בישראל ולמה לעזאזל אתה עדיין שם. לא, לא ברור למה אני כאן. למרות כל הסיבות וכל הדברים המאוד חשובים שגורמים לי לרצות להיות שם, אני עדיין כאן. אני גר כבר יותר משנתיים בברלין, המקום הקלאסי לבריחת מוחות. אני גם מהנדס תוכנה ואני גר בארץ, בעיקר סובל מקור. בעיקר סובל מקור, כרגע זה נראה לא ממש אפקטיבי שאני נמצא בארץ בגלל שקר. וזה גם לא כל כך סיבה לגיטימית לא לעבור כי כאן לא קר. כי אני אומר כאן אני מתכוון בתוך הבית. חימום נהדר, בארץ החימום קקה. זה נכון, בהחלט, אני מרגיש את הקירות קורנים מקור. אני עשיתי לעצמי רשימה קטנה של נושאים, רובם ככולם סיבות נהדרות לרדת מהארץ, ואני חושב נעבור להם אחד אחד. מה אתה אומר? נראה לי נתחיל. אוקיי. מה הסיבה מספר אחת? סיבה מספר אחת. זה לא בדיוק סיבות, זה נושאים לשיחה. נושא מספר אחת. What the fuck, משחררים את קצב? כן. כן, זה מסתבר שזה מה שקורה. זה מה שקורה, כשאתה נכנס לכלא בארץ ויש לך כסף. אז אתה יותר מהכלא בארץ. זה עניין של כסף אתה חושב? עניין של כסף, כוח, השפעה. תבחר. לא יודע, זה היה ככה מימי הביניים, אפילו נראה לי איפשהו בתנך לכל מי שהייתה השפעה וכסף היה יוצא מהכלא. זה כאילו, אתה אומר, אין מצב שמישהו שיש לו את כמות הכוח של הקצב יש, אין שום דבר שהוא יעשה שיגרום לו להישאר בכלא לאיזשהו פרק זמן משמעותי. תשמע, הוא היה זמן משמעותי, אבל לא זמן משמעותי מספיק. שנייה, אני פותח את הבירה. איך זה? אני אקח שלוק מהקפה, חכה שנייה. למה להישאר בארץ? הקפה ממש טוב כאן. הקפה. קפה. טוב, אני יודע, יש לכם קפה טוב שם. כן, זה לא אותו, אבל לא כמו בארץ. אתה מתכוון לקפה שחור או קפה אספרסו? איזה סוג של קפה? אספרסו יש בכל העולם, זה לא בעיה. פשוט קונים מהיצרן הנכון, וזה בסדר. אבל אני מדבר על קפה שחור. יש הרבה סוגים. אבל זה נכון שאני חייתי על נחלה מיובא מהארץ במשך תקופה. כן. אתה בקטע של טורקי של אלית, אם אני זוכר נכון. בגדול כן, טורקי של אלית. ואפילו בלי הל, אני יודע, זה קצת חילול קודש והכל. לא, כל אחד והטעם שלו. רק שהטעם שלך חרה. אני מוכן לחיות עם זה שהטעם שלי חרה. אוקיי. ראית שהתחילה עונת הפיגועים גם בברלין? ראיתי, כן. מזל טוב, תתחדשו. תודה רבה, זה הגיע גם אלינו. אנחנו חלק מהעולם הגדול עכשיו. אתה מרגיש בבית? כן, האמת היא, יצאתי אתמול עם חברים מעבודה לארוחת צהריים. ישבנו באיזה מסעדה, ובמסעדה היו שני מסכי טלוויזיה גדולים, כך שלא משנה לאן אתה מסתכל, מבטך נודד לאחד מהם. והם ניגנו בלופ את הזרים על המדרכה, והפוליטיקאים נועמים, אתה יודע, היה מוכר ואהוב. כן, כל הסיטואציות שהתרגלנו אליהם, משחר ימינו. כן, אז אמרתי לחבר'ה שאני מרגיש בבית. הם לא בדיוק קיבלו את זה בהבנה. כן. טוב, הם חדשים בעניין. כן, זה נורא טרי להם. הם היו, היה להם נורא קשה להסתכל על הטלוויזיה. למה הם לא שמים יורוספורט או משהו? אי אפשר לשחזר את את ההרגשה הזאת שמשהו חדש נכנס לחיים שלך ואתה מופתע ומקבל אותו בצורה בלתי אמצעית. זה חדש. לא נראה שיש מקום להתחבא. אני יכול להגיד לך בצורה חד משמעית, הייתי עכשיו בהודו. יש מקום להתחבא. אי אפשר להתחבא. אי אפשר להתחבא. אי אפשר. אי אפשר. הודו זה כבר לא מה שהיה פעם. זוכר את הקטע הזה שהיינו בהודו? אגב, למי שלא מודע לנושא, אני ומוקס נפגשנו איפשהו בתחילת שנת 2000 בפרוואטי?
נראה לי, שמה, כן. כן, בקלגה, בעמק פרוותי. אז אתה זוכר את ההרגשה הזאת שאתה נמצא בטיזנמו באמצע הודו ויש לך $10 בכיס ואתה מרגיש כמו מלך? אתה מדבר במובן של הכסף. במובן של הכסף, אז זה כבר לא קיים. זה כבר לא קיים, אבל זאת לא תמיד הייתה הסיבה שאני נסעתי להודו, זאת הייתה הסיבה שיכולתי להישאר כל כך הרבה זמן. אני מניח שכן, זאת אומרת, זאת הסיבה העיקרית שבגללה הזמן עובר שם אחרת. אתה חושב שזה עניין של כסף? לא עניין של אטמוספירה או החברה שאתה חלק ממנה? או... אם אתה על שביל הפומוס, אני מניח שיש שם הרגשה שונה. אבל נראה לי שכן, אתה יודע, הזמן... יש משמעות לזה שאתה נמצא, נגיד, חודשיים, שלושה באותו אזור ואין שום משמעות לכסף, אז כן, אין כבר לאן לברוח. ולעוד אם יש טלפונים, לעוד אם יש טלפונים, לנו יש טלפונים, לכולם יש טלפונים, אתה מקושר ל... אתה מקושר לאינטרנט העולמי ולסקיינט יש גישה אליך. אתה יושב לך על הצלע הר ו... רואה את החדשות בטוויטר מגיעות בלייב. בלייב, בסטרימינג. קצת עצוב. אין לאן לברוח, זאת אומרת, אתה כבר לא יכול להיות הנזיר הזה על, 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 פסגת, על פסגת הר בודדה ולחשוב על העולם. אני מניח שאם אתה ממש רוצה, אתה יכול. זה דורש עכשיו יותר מאמץ. פעם זה פשוט דרש ויזה וכרטיס טיסה. ואני בטוח גם שיש מקומות בלי כיסוי סלולרי. בעולם עדיין. זאת אומרת, גוגל ופייסבוק וספייס איקס ועוד כמה חבר'ה עובדים על זה שלא תישאר פינה אחת בעולם בלי אינטרנט מהיר, אבל בינתיים עוד יש, לא? כן, שמעתי שגם מחוץ לברלין אפילו יש כאלה. כן, האמת, גם אני שמעתי את השמוע הזאת, לא שיצאתי מברלין. אין מה לצאת מברלין. הגעת לזהו. אני כבר שנתיים מברלין ופעם אחת לא יצאתי ממנה. לא מרגיש לך בין העצים, בין הערים. לא, תשמע, אני גר בכפר בפאתי ברלין. אני יוצא מהבית, אני ביער. זה לא כזה נורא. אשתי יוצאת כל בוקר עם הכלבים לטיול לאגם. חצי שעה טיול על שפת האגם. 10 דקות הלוך, 10 דקות חזור. זה לא כזה סיפור. זה מאוד, מאוד, מאוד פסטורלי פה, למרות שזה בתוך התחום העירוני של ברלין. אבל עדיין, יש הבדל בין לצאת מהפינה שלך בבית ליער ו... פשוט לחזור אחר כך למיטה החמה ולמטבח שלך, נכון? לבין פשוט להיות באיזה חור בעולם ולא לראות את הבית. תשמע, יש הרבה יתרונות לחוויות חדשות. אני חושב שמה שחסר לי בעיקר בחיים החדשים שלי זה... נכנסתי לאיזושהי שגרה בזמן האחרון, אני לא הרבה יוצא לחופשות, לא... ואם אני כבר טס לאנשו אז אני טס לארץ. שזה די חרה. זה לא נשמע לי כמו חופשה, אתה יודע? כן, זה לא חופשה, זה מאוד מלחיץ. אז כן, חסר לי קצת את הקטע של חוויות חדשות, אבל יש משהו להגיד לחיוב על זה שאתה יכול לצאת ליער, ואז לחזור לבית המחומם שלך ולישון מתחת לפוך שלך עם, עם הכלבים ועם הספרים הישנים, וזה זה מאוד נוח. ברלין. ברלין. מקום לנוח בו. המיטה שלי זה מקום לנוח בו. אז בוא נדבר על האח הגדול. אין מה לדבר על האח הגדול. אני לא רואה האח הגדול. גם אני לא רואה האח הגדול, זה משנה משהו? אוקיי, אם אנחנו לא... אם השנינו לא רואים אותו, אז על מה נדבר? על זה שכולם מדברים, על זה שכולם מדברים, על זה שכולם מדברים על האח הגדול כמובן. האמת שלאחרונה אני אפילו לא רואה כמעט סטטוסים, ציוצים וכאלה של, של מטה לגבי האח הגדול. נראה לי שפילטרתי את כל הפידים שלי להיות נטולי האח גדול. זה מרשים, כי בעבר, כאילו, גם אני לא רואה כל כך הרבה, אבל בעבר זה היה מאוד קשה למנע. יש מצב שהסצנה נרגעת. אתה חושב? אנשים הבינו שאין להם מה לראות באח גדול. חיובי בעיניי. זה רק אומר שאנחנו מתכוננים למשהו הרבה יותר גרוע. אתה חושב? צריך איכשהו להחליף את החר הזה בחר ה... יותר גרוע. ככה זה עובד, כן. ככה זה עובד, זאת אומרת, אנשים צריכים את החרא שלהם. איך נראה חזיר ראה? תראה, אם נעשה איזה שנייה אנליזה, אנחנו נגלה שקודם היה סיטקומים, ואחר כך חברנו לריאליטי. כן. אני לא רואה כאן תבנית. אוקיי. אז זה
אנחנו בתור אנשים שעברו את גיל 30 ממש נסבול מזה. אתה מכיר את התיאוריה הזאת שכל מה שנוצר אחרי שהיית... איך זה הולך? כל מה שנוצר אחרי שהיית בן 30 נראה לך כמו תואבה. אני לא בטוח שאני מסכים עם התיאוריה הזאת. כן, זאת תיאוריה מהאינטרנט, היא לא יודעת כמה נכונה, אבל במקרה הזה... אולי כל מה שנוצר על ידי מישהו שהוא פחות מחצי מהגיל שלך הוא תואבה. אבל זהו, שאח גדול נוצר על ידי... יש שם אנשים שהם בגילי, בגילנו. יש שם אנשים שיצרו את זה, הם אנשים שבגילנו. כן, אבל אולי זה תואבה בלי קשר. זה לא אנשים צעירים, זה מה שאנשים עשו בצורה מאוד מחושבת. כן, אבל אולי זה פשוט תואבה מסוג אחר. לא נראה לי שזה ריאליטי, נראה לי שברי שריאליטי יפוג מהעולם, אז יבוא משהו שהוא לגמרי אחר. ברבור שחור בתחום החרה. ברבור שחור בתחום החרה. תראה, שמעתי שברוסיה עכשיו מתכננים לזה תוכנית ריאליטי או משהו כזה שבה מותר להרוג, לאנוס ובעצם הכל. זה נראה לי השלב שבו ריאליטי קופץ את הקריש. לא עשו סרט כזה? נכון, אני ארנולד שוורצנגר, נכון? ארנולד שוורצנגר? זה האיש הרץ או משחקי הרעב? איך קראו לזה? משחקי הרעב זה חדש, אבל באיתי זה האיש הרץ ובאמת זה מה שאפשר לעשות. אבל התוכנית הזאת שדובר עליה שתיווצר ברוסיה, מותר לך לעשות הכל בתוכנית, אבל מצד שני הם גם לא מגבילים את המשטרה מלבוא ולעצור אותך באמצע התוכנית. אז באיזה מובן זה מותר? במובן שהם לא יפסיקו את התוכנית. ואין כאילו איזושהי ניידת שפשוט חונה בחוץ ומחכה? מעניין. כן, אני יודע. מאוד מעניין. מה שקורה ברוסיה נשאר ברוסיה. כן, אני מניח שכאילו אם המפיקים של התוכנית הם מספיק מקושרים לחבר הלך של פוטין, אז אין סכנה של שוטרים באמצע התוכנית. זה מסוג הדברים שאפשר לסדר שם, לא? לא יודע. אין לי שום אספירציות להגיע לרוסיה, אז אני מניח שדברים יכולים לקרות שם בצורה שאין לי מושג איך קורת. אגב, רוסיה, שמעת שרצחו איזה שגריר? טורקיה? בשידור חי. בטורקיה או משהו? בטורקיה, נכון. מה, תזכיר לי, שגריר רוסי באמת? נראה לי שזה היה השגריר הרוסי בטורקיה, ורצח אותו מישהו שמתנגד להפצצות הרוסיות בחלב, משהו כזה, שזה בסוריה, ואז הוא אמר כל מיני דברים, הביא פרוזה של ג'ון טרבולטה, והמאבטחים חיסלו אותו. כן, את התמונה ראיתי הרבה יותר מדי פעמים. כן. תשמע, חתך תמונה. כן. תמונה למות בשבילה. לא. מה אתה חושב? כאילו מעבר להעביר את המסר, אתה חושב שהייתה פה באמת איזו תוכנית לגרום לאיזשהו משהו לזוז? כאילו כמו, אתה יודע, מלחמת העולם הראשונה וכאלה. לא נראה לי שתהיה מלחמת העולם הראשונה. לא נראה לי שמתאים למעצמות העולם להתחיל עכשיו בדיוק מלחמת עולם נוספת. זה קצת פוגע להם בתוכניות הכלכליות. אני קצת רואה את ה... פוטיניזם מצד אחד והטראמפיזם מצד שני, לא עכשיו, לא בשנה הבאה, וכל עוד גם לא עוד 4-5 שנים, באיזשהו שלב מביאים את העולם למצב של חלס נשבר הזין, רוצים אולי להתנגד לקקות האלה ולעשות משהו בעניין. אני מסכים איתך לחלוטין לגבי עוד שנתיים, אבל כרגע, אתה יודע, טראמפ צריך עדיין לבסס את השלטון שלו, פוטין, אין לי מושג. נראה שהם עדיין לא בשלב הזה, ונראה לי שמעתי פעם איזה מישהו חכם אומר, איך תדע שהולכת להיות מלחמה כשאתה לא יודע מה הולך לקרות, ששום דבר לא ברור. אני מאוד הרגשתי ככה כשטראמפ נבחר, של what the fuck, עכשיו אני לא יודע מה הולך לקרות. אין לי שם של מושג מה הולך להיות הדבר הבא שהולך לקרות. אתה יודע בוודאות שהדבר הבא שהולך לקרות זה שאתה לא הולך לעבור לארצות הברית. כן. היעד הזה לא היה ברשימה, ובנוסף לזה הוא כעת נרמחק מהרשימה. נכון. אני גם לא הולך לבקר בארצות הברית, שזה משהו שכן חשבתי לעשות, אבל נראה לי שאני אוותר על זה עד שהעניינים ירגעו שם קצת. כן. בכל מקרה, אצלנו, אתה יודע, אצלנו כאן בליטל ישראל, נראה לי שהרבה אנשים שחלמו על מעבר לניו יורק, סן פרנסיסקו וכן הלאה, קצת מוותרים על התוכניות האלה. טוב, כמו שאני מקפיד לצייץ שוב ושוב, יש פה ספה. יש פה ספה. כן.
כן. אני חייב לציין שיצא לי להעביר את זה לילה שניים על הספה הזאת, והיא אחלה ספה, אני ממליץ לכולם. איקאה. שוודים, הם יודעים לעשות דברים. הם יודעים לעשות ספות. ספות וכל מיני חלקים שאחרי שאתה מרכיב את הארונות שלהם נשארים לך לרצפה, אתה יודע מה לעשות איתם. כן. ויש את הקרטונים שאחרי זה אתה יכול לעשות מהם כל מיני עבודות יצירה עם דבק ונצנצים. או בית כשתהיה הומלס. או בית כשנהיה הומלס. זה נחמד. אנחנו בעד השוודים. אנחנו בעד השוודים. יש לי שוודי בעבודה והוא אשכרה עושה לי חשק אולי אפילו לגור שם, אבל נראה. גרמניה... תעזוב אותך לעבור מדינה עכשיו. זה נורא קשה. מה אתה עושה עם הדברים שלך? הרעיון הוא להישאר בגרמניה עד שתהיה לי, עד שיהיה לי דרכון גרמני, ואז אני יכול לגור איפה שפאקינג בא לי. ואיפה פאקינג בא לך? אני ממש לא יודע. כאילו... בוא נגיד שעכשיו יש לך את כל האפשרויות בעולם לגור איפה שבא לך בעולם. כרגע אני לא הולך לשום מקום, כל הדברים שלי פה. אתה רואה? בגלל זה אני עדיין בארץ. צ'ק מייט. אפילו לא תכננתי את זה. כן, מה, אני רק חושב עכשיו על... תעזוב לעבור מדינה, אני חושב עכשיו לעבור דירה. נראה לך שיש לי כוח להרוז את כל הדברים כאן? אבל אתה יודע ש... הסיפור זה להרוז את הדברים? למיין את הדברים, מה צריך ומה לא צריך. שלא לדבר על הבירוקרטיה של, אתה יודע, לסגור חשבונות במדינה אחת, ולפתוח חשבונות במדינה אחרת, וזה בירוקרטיה שונה לחלוטין בכל מדינה. סרט לא נורמלי. אבל אתה יודע שאני לא מיינתי ולא הרזתי ולא עשיתי שום דבר מהדברים האלה. אלא? מה שלקחו בטוויטר, לקחו. מה שהצלחתי למכור דרך רשתות למיני מכרתי. כל השאר נכנס כמו שהוא למוטף של ההורים שלי, והאחים שלי לוקחים משם מה שהם צריכים. אז בעצם מה שאתה אומר שיש לך נדלן בארץ, לאחסן בו דברים. זה לא בדיוק לאפסן, כאילו, זה לתת. אני פשוט נתתי את זה למשפחה שלי, אתה יכול לתת את זה למישהו אחר. כן. זה לא שאני מתכוון להשתמש בדברים האלה עוד. אני חושבת לך לגרמניה, כשעזבת את הארץ, היה בעצם שתי מזוודות לכל בן אדם. וזהו. ושני ארגזי כלבים. אבל כן. זה המטען החשוב באמת, שמעתי. יפ. אתה לא רוצה לאבד את הכלב. אתה לא רוצה לאבד כלב. הבנתי שהיום בערב, אני חושב, הולכת להיות איזה הצבעה באום. לא, זה היה אתמול. זה היה אתמול כבר. זה היה אתמול ונכשלנו. או ניצחנו. תלוי אם אתה ימני או שמאלני. הצבעה על מה בכלל? אני הבנתי שזה הצבעה נגד ההתנחלויות. כאילו להגיד התנחלויות זה רע? להגיד התנחלויות זה רע. כאילו בקטע הצהרתי. תראה, זה היה במועצת הביטחון של האום. הבנתי שיכולות להיות סנקציות בנושא. מה זה אומר מבחינתנו כישראלים בישראל, אני לא יודע. מה זה אומר מבחינתך כישראלי בגולה, אני לא יודע. אני לא יודע מה זה אומר גם לגבי החברים שלי שגרים בהתנחלויות. בעיקר אני לא יודע. שתדע לך שאחד מהיתרונות של לגור בגרמניה זה שמאוד קל להחרים תוצרת התנחלויות. כן? איך אתה עושה את זה? אני גם מחרים את רולדין. אני גם... רולדין זה מהתנחלויות? לא, אבל זה רני רב. כל מי שקליין של רני רב, אני מחרים. יאי, זה עסוק מאוד בחרם. לא, כאילו, זה לוקח לי מעט מאוד מהזמן שלי להחרים את כולם. אני פשוט, אתה יודע, לא נמצא בפוזיציה לקנות שום דבר מהתוצרות שלהם, אז כאילו, זה נורא קל. הבנתי אותך. המוצר הישראלי היחידי שמיוצר בהתנחלויות, שבאמת אני צריך לחשוב פעמיים אם להחרים או לא, זה סודה סטרים. אבל למזלי, אני לא כזה אוהב סודה. הבנתי, אבל נגיד שבארץ מאוד קשה לקנות, איך זה נקרא? ג'ינג'ר? ג'ינג'ר? כן. שלא מיותר בהתנחלויות. כן. כן, כי הג'ינג'ר היחיד בארץ הוא מתקוע. אני חושב שיוסי גורביץ מגדל לעצמו את הג'ינג'ר כדי להימנע מלקנות ג'ינג'ר תקוע. או, אנחנו עושים name dropping? או, היו לי מלא name dropping לעשות והשתדלתי להימנע מהם. למה? אתה יודע, לא נעים. לא, לא, אנחנו... תשמע, אחרי זה הוא יוכל להגיד, אמרו את השם שלי בפודקאסט הזה, לשים לינק, וזה מגדיל לנו את הקהל. נכון, זה מגדיל לנו את הקהל. זה בהחלט מגדיל לנו את הקהל. אני בעד name dropping. היי, אמא.
אז תגיד, אז איך אתה מזהה בעצם את ה... איך אתה מזהה מוצרים שיוצרו בהתנחלויות כשאתה נמצא בג'רמני? אני לא ממש שם לב לזה כשאני עושה קניות. זאת אומרת, אם אחר כך פתאום העין שלי קולטת שמשהו יוצר בישראל או בהתנחלויות, אז אני אולי אחשוב לא לקנות זה פעם הבאה. לא שזה קרה, אבל... אבל איך אתה מזהה את זה? איפה זה כתוב? זה כתוב על המוצר? על כל מוצר כתוב איפה הוא יוצר. Made in, איך קוראים לזה? לרוב Made in Israel. לא כתוב Made in תקועה. אם היה קורה, לא שקרה, אבל אם היה קורה שהיה כתוב Made in Israel, אז אני מניח שאני אגגל את המוצר ואני אראה איפה הוא מיוצר. הבנתי. אבל זה לא קרה. הבנתי. טוב, אתה לוקח את זה ממש קשה, נראה לי. חלק מהעניין שעברתי לפה זה כי זה עושה את החיים כל כך קלים בקטע של בחירות מוסריות. אתה לא צריך להרגיש את ההרגשה הזאת של, טוב, אין לי ברירה לתמוך בממשלה הישראלית, כי אני צריך לשלם מיסים וכאלה. אתה יכול באמת לעשות בחירות מוסריות, יש לך את החופש הזה. אתה לא יכול באמת. למה? כי זה לא שבאמת לא אכפת לך ממה שקורה כאן, יש לך איזה קצת משפחה שנמצאת כאן עדיין. אני אמרתי לרגע שלא אכפת לי מה קורה שם? אז אכפת לך או שלא אכפת לך? אכפת לי ממה שקורה בישראל, ולכן אני לא רוצה לתמוך בחרה שקורה בישראל, ולכן אני לא רוצה לשלם להם מיסים, ולכן אני פה. בין השאר, כן? כן. אני חושב שאם אני... את המעט שאני יכול, את המעט כסף שיש לי והמעט מאמצים שיש לי לתמוך בדברים אחרים שאינם פשעי מלחמה, אני חושב שזה טוב לעולם כולו ולאנשים שאני אוהב שנשארו בארץ גם. אתה לא חושב שהדברים קצת מעורבבים אחד עם השני? איזה דברים? אתה יודע, זה לא שיש גבול חד משמעי בין... תעזוב, לא יודע מה רציתי להגיד. בוא נעבור נושא. טוב. מצבן אותי פוליטיקה. דיברנו כבר על ספקניות או לא? זה מבאס. כן. דיברנו כבר על ספקניות או לא? מה? אז מצבן. פוליטיקה. אנחנו נתחיל לחשוב על הדברים. אחד מהיתרונות של, אתה יודע, לגור בתל אביב, שאני לא צריך לחשוב על דברים. איך בדיוק זה עובד? איך זה עובד? אני גר בתל אביב, ואין לי אוטו, או רכב כלשהו. או רכב ממונה כלשהו, עובד בפנים, בתוך הבועה, לא חושב לא על מה קורה מחוץ לבועה, ולא על מה קורה מחוץ לבית שלי. בעצם הכחשה. זה כמו שאתה עושה בברלין, רק בלהיות כאן. זה קצת מבאס עם המחירים, אבל אתה יודע. כן, אבל בניגוד למה שאני עושה כאן, אתה באמת לגמרי מעורב בין אם תרצה ובין אם לא. אני צריך להסתכל באתרי החדשות לפעמים כדי לדעת אם צריך לרדת למקלטים. אבל בזה זה נגמר נראה לי. אתה יודע, והמחירים של המוצרים שבסופר שעולים כל הזמן. לא יודע, כשאני חייתי בישראל, אני כל הזמן הייתי בהרגשה שאני לא נלחם מספיק בחרה, אני לא עושה מספיק כדי לעזור לאנשים שנפגעים מהמצב. אני לא מפגין מספיק, אני לא חותם מספיק על עצומות, אני לא תומך ועושה. זה לא שאני, כשאני חי פה, אני כן עושה משהו, כן? אני עדיין יושב על התחת ומריץ בדיחות על זה בטוויטר. אבל האשמה שבאה יחד עם זה, שאני גר בישראל, זה כל כך קרוב אליי, ועדיין אני לא עושה כלום, הייתה איומה ונוראית מבחינתי. וכשאתה אומר... אולי זה קשור למי שאתה מסתובב איתו. זה נכון, אבל כשאתה אומר לי שזה שאתה בתל אביב, זה אומר שאתה יכול להתעלם מהכל ולחלוט בבועה שלך, אני לא הייתי מסוגל. אתה לא באמת גרת בתל אביב? אני גרתי בתל אביב הרבה זמן. טוב, ממזרח לאיילון, אבל זה... לאיילון זה לא בתל אביב. פתוח לדיון. תשמע, את הגבולות של תל אביב זה מבחינתי ומבחינת לא מעט אנשים אחרים. זה איילון, רוקח, וצורך העניין, קיבוץ גלויות. וכמובן, הים. אם אתה נמצא מחוץ לגבולות האלה, אז אתה פתאום צריך להתמודד עם כל מיני דברים שאנחנו לא צריכים להתמודד. כמו לדוגמה, להשתמש בכלי רכב. כמו לדוגמה, להיחשף להמון אדם גזעני שאומר לך את כל הדעות המאוד חשובות, ואז אתה מרגיש שאולי צורך לעשות דברים בנושא. לא חסרים גזענים בתל אביב. נכון, אבל אתה יכול להתעלם מהם, כמו מכל ווירדו אחר. כמו מכל הנרקומנים שאתה צריך להתעלם מהם, מההומלסים,
מהנהגים שמגיעים מכפר סבא ומקללים אותך על הכביש, אתה לא חוצה את המעבר החצייה מספיק מהר. אתה מתעלם, מה אכפת לך? כמו שאתה מתעלם מהם בברלין או בניו יורק או בסן פרנסיסקו. אתה יודע, ווירדוז יש תמיד. אבל כשהם מרכיבים את כל הסביבה שלך, כמו לדוגמה לגור באחד מהפרברים, אז אתה חייב להתמודד עם זה. טוב, אני חייב להגיד שגם בפרברי ברלין די חייב להתמודד עם הגזענים של הפו, אז בזה יש משהו. צריך לחזור למרכז ברלין. הייתי, אם לא היה את העניין של הכלבים, הם מאוד אוהבים את החצר, ועם כל הכבוד לכמה זול פה עדיין בית עם חצר במרכז ברלין, זה לא משהו שאני מסוגל להשאות לעצמי עדיין. נראה לי שמרכז ברלין זה משהו שהוא מאוד רחב. יכול להיות שנגיד קרויצברג או פרצלרברג זה משהו יקר, אבל לך קצת מערבה או קצת מזרחה ופתאום תגלה דברים שנמצאים במרכז ברלין ולא כל כך יקרים. עדיין זה מקומות שהם באופי אורבני, מה שאומר שאתה תמצא שם הרבה מאוד בנייני דירות ומעט מאוד בתים פרטיים. אני לא חושב שאני ראיתי בית פרטי בתוך המרכז האורבני של ברלין. גם אם אתה הולך לשכונות היותר רחוקות, כמו פרינצלאוברג או קרויצברג או פרידריכסהיין, זה הכל שם בנייני דירות, אין שם חצרות, בתים עם חצר. אז בעצם מה שאתה אומר, ואולי רואים אפילו להפיין את זה ברמה הבינלאומית, שבכל מקום שבו יש בתים פרטיים, יש אחוז די גבוה של גזענים. זה לא רק נכון, זה גם אחד מהדברים המרכזיים שלפחות באנליזות של הבחירות בארצות הברית שאני שמעתי, זה אחד מהמחלקות הפוליטיות הגדולות של ימינו בין תושבי הערים שהם בגדול שמאלנים, קוסמופוליטיים, פתוחים ומתקדמים, לבין תושבי הכפרים והפרברים שהם בגדול צרי מוחין, ימניים, שונאי זרים ומצביעי טראמפ. אתה לא חושב שבבחירה שבין בית גדול עם חצר לבין שכנים טובים, אתה עדיף שתבחר את המקום בו השכנים שלך יהיו לרוחך? אני מזכיר לך שהיה פעם ספר כזה, דירה להזכיר. אני מכיר את הספר, שמעתי עליו. שמעת עליו, יופי. אני חושב שהבחירה האישית שלי היא פשרה, והפשרה שלי היא לגור הכי קרוב למרכז העירוני שאני יכול, עם זאת שאני צריך את המרחב הזה שבית פרטי נותן לי. אז זה נכון שיש לי שכנה אחת שקראה לי פעם אחת שי סיודה, ועושה לי את החיים קצת אומללים, במיוחד לאשתי. זה בגלל שהיא גזענית או בגלל שהיא מטורפת? כי אני שמעתי שמועות. אני לא יודע איפה הקו בין גזענית למטורפת עובר פה, אבל היא משחקת על שני הצדדים. אוקיי. זה אולי סיפור לפרק אחר של הפודקאסט. אני הייתי מודע לשיקול הזה כשעשיתי אותו. אני חושב שאנחנו מספיק קרובים למרכז העירוני פה, שזאת תהיה שכנה אחת פסיכית, ולא שאני אהיה השכן האחד הפסיכי שאוהב ערבים. הבנתי. אתה מבין? כמה זמן באמת אתה רחוק מהמרכז של ברלין? איפה מוגדר המרכז של ברלין? כי זאת נראה לי מקום, נראה לי עיר מאוד מבוזרת. ברלין מחולקת לאזורים. כבר אמרנו את שמם של כמה מהאזורים האלה, פרנצלאוברג ופרידריכסהיין וקרויצברג. אבל יש אזור אחד שנקרא מיטה. משמעות המילה מיטה בגרמנית זה מרכז. זה רשמית המרכז של העיר. האזורים שגובלים למיטה, כמו אלה שאת שמם אמרנו עכשיו, הם כולם אזורים אורבניים פחות או יותר. מעבר לזה יש עוד מעגל מסביב לאלה של אזורים שהם מי יותר מי פחות מפורברים. ואני גר באחד מאלה. עכשיו, אני גר בכפר קטן שמגיע אליו אוטובוס פעם ב-10 דקות, אוטובוס של 20 דקות, אל עיירה קטנה בפאתי ברלין. ובעיירה הזאת יש תחנת רכבת, שמהתחנת רכבת אתה יכול לתפוס אוטובוס, לא לתפוס אוטובוס, לתפוס רכבת לברלין עצמה. אז להגיע לעבודה לדוגמה זה לוקח לי בערך שעה, שזה הרבה כשחושבים על זה במונחים של תחבורה בישראל, כי אם הייתה לי עבודה שנמצאת במרחק שעה מהבית הייתי פשוט מוצא לעצמי עבודה חדשה, זה לא משהו שאני מוכן להתמודד איתו. נכון. אבל אתה לא מרגיש שבעצם
הלוגיסטיקה הזאת שגורמת לך לעבור ששעה כל בוקר וכל ערב, בעצם משולל, נגיד, היית גר באחד מהמושבים שבאזור רחובות, או מושבים שבאזור נתניה. אתה יודע, מושב, אתה תופס ממנו אוטובוס בשביל להגיע לתחנת רכבת, כדי להגיע לעיר, כדי לקחת עוד רכבת פנים עירונית. תשמע, זה חתיכת בלגן. זאת נסיעה ארוכה. זאת נסיעה ארוכה, אבל אני חושב שההשוואה שנתת היא לא במקום. כי אם הייתי גר באחד מהמושבים האלה, לא היה לי אוטובוס לקחת לתחנת רכבת. היה לך פעם ביום. היה לי פעם ביום, זה לא היה בדיוק עוזר לי. הייתי חייב לנסוע ברכב, וכשאתה נוסע באוטו, כשאתה נוהג באוטו, אתה כולך בנהיגה של אוטו, במקרה הטוב, במקרה הרע, אתה כולך בתוך עץ. וזה אומר שהזמן הזה של הנסיעה הלוך ושוב, הוא זמן א' מבוזבז, וב' נורא מלחיץ. אותי אישית, אני נורא שונא לנהוג באוטו, זה מלחיץ אותי נורא. אני שותף להרגשה הזאת. אני כל הזמן בפחד מוות כשאני נוהג. מאז שעברתי לפה, אז כן, הנסיעות הלוך ושוב הן נסיעות ארוכות, אבל זה זמן פרודוקטיבי, זה זמן שבו אני עושה, זה זמן שבו אני קורא ספרים, זה זמן שבו אני שומע פודקאסטים, זה זמן שבו אני משחק אפילו משחקי מחשב, משחקי טלפון שבא לי עליהם. זה לא זמן שהולך לאיבוד, זה זמן שאני מנצל לטובת מה שעושה לי טוב. וכשאתה מסתכל על זה ככה, אז כן, זה הרבה זמן של נסיעה הלוך ושוב, שעתיים ביום זה המון זמן, אבל זה עדיין מרגיש לי סובייקטיבית יותר קרוב מאשר הנסיעה של ה-20 דקות שנהגתי לעשות בארץ. אישית, אני הייתי מעדיף לגור במרכז העיר ולאהוב את השכנים שלי, ושהכלבים יהיו קצת מצומצמים, אבל מצד שני אין לי כלבים. אם זה היה רק אני בלי משפחה, לא הייתי חושב פעמיים, הייתי גר בדירה שליד העבודה, הייתי הולך לשם ברגל. מה, הדירה במרכז ברלין היום עולה כל כך הרבה? דירה, בוא נגיד לא, עם אותו שטח מחיה שיש לי עכשיו, כי באמת הבית שלי הוא מוגזם לצרכים שלי. פשוט אין פה בתים קטנים יותר בסביבה הזאת. אבל בית, דירה שהייתי לגמרי בשביל עצמי, לבד, חי איתה בלוקסוס, הייתי יכול להשיג בחצי מחיר מה שאני מזכיר פה. וואלה. אפילו פחות. הנדלן פוגע בכולנו, אה? אין מה לעשות, בן אדם צריך לחיות איפשהו, ולא נותנים לחיות בשום מקום בלי לשלם חרות. לא בסדר. איך זה שלא נותנים לחיות בשום מקום? אין לאן לברוח. אפילו באוטו אי אפשר. אין לאן לברוח. אבל אתה יודע, יש מקומות בהם הייאוש יותר נוח. כן, הטלוויזיה יותר טלוויזיה? אין לי שמש מושג, אין לי טלוויזיה ואני גם לא רואה טלוויזיה בגרמנית אז. נשמע קצת בעייתי לראות טלוויזיה בגרמנית. דבר האחרון שאני זוכר מטלוויזיה בגרמנית היה איזשהו ב-80's שהיה לכמה ערוצי טלוויזיה. איך קראו לערוץ הגרמנית שהיה בטלוויזיה בארץ? RTL. כן. זכור לטובה. זכור לטובה. כן, כולנו. כן. הם מדבבים הכל, מדבבים הכל. זה פשוט נורא. להגיד לך שאני יודע כן או לא, אני לא אגיד לך כי אני לא צורך את הדברים האלה. מה, אפילו לא חדשות למקרה שתהיה מלחמה? אין לכם את הקטע הזה של מלחמה שם בגרמניה? לא ממש.